מצאת, צילמת, תייגת, קיבלת. כוחות אהובים ויקרים שלי. יצאנו לבחוץ לחלק לכם מתנות. 6 כרטיסים. כל כרטיס כזה שווה 100 שקל. 100 שקל ממוצרי החנות. יש פה את הג'וקר. אתם רוצים לראות מה מקבל הג'וקר? חכו לסוף הסרטון. אנחנו נעשה דבר יפה. זה המקום הראשון. יאללה, בואו למקום השני. הופלה. מתחיל להיות מעניין. וואלה, זה הכי קליל. הירוק, הנה הוא פה, אח שלנו. טוב, מוכנים? הלאה, אח שלי. הנה הוא פה. הכתום, תהיו מוכנים. מה אתה אומר? לא יקחו את זה? לא. חברים, זה הג'וקר, יש לו מדבקה משני צדדים. יאללה, בהצלחה לכולם. עכשיו בואו נסביר לכם מה זה הקלף הג'וקר. בואו איתי, בואו. אתה מוכן לזה? תראה, הג'וקר, מה הוא מקבל, אחי? שוקולד עם דובאי, טאבלט, אח שלי. טאבלט? השתגעת? תגיד לי, טאבלט? לא יודע שאני משוגע, אחי, עושה דברים מטורפים. הלאה. פריימים, אחי, קופת חיסכון, כל מיני פינוקים של יולו. תגיד לי שלא אהבת. טוב, חברים, שיהיה לכם בהצלחה לכולם. באמת, מכל הלב, מי שימצא, באהבה גדולה. יולו, רחוב דוד רמל, 39, אשקלון.